אורייט, יאללה, נגנה ואז הסבר. 1, 2, 3 פה, כי זה תפקיד בשתי גיטרות. אוקיי, כמובן, זה פיקסיו של קולדפליי, החלק האחרון. עכשיו, אני רוצה קצת להסביר על המהלך המדהים הזה. בעצם מה שקורה, אבינוע מנגן פה רק מי וסי כל הזמן. כלומר, יש פה עוגנים של מי וסי, חוץ מבאקורד האחרון, שהוא עובר לפה. וכל פעם זה נשמע אחרת, כי ההרמוניה שונה בעצם. כלומר, ב-E זה נשמע... עכשיו ב-B יש כאילו את הדומיננטה שהיא המתח, היא רוצה לחזור ל-B, ולכן גם שם הוא מייצר דיסוננט של ב-D-F ו-B ביחד, סקונדה קטנה שמייצרת איזה התנגשות כזאת מעניינת. ואחר כך מה שקורה עוד יותר מגניב, הוא עובר מ-E במקום מגן את E מגן C-D-S-M, ואז זה נשמע ככה. עוד פעם, A, E, ו-B, דומיננטה. עכשיו, זה מהלך סופר פשוט בעצם, ממש ממש פשוט. מצד שני, הוא כל כך טוב וכל כך מעניין, שלא סתם הם כאלה עמקים. הם פשוט טובים, וזה די מעולה, אז יופי, תהנו, אני מקווה שהבנתם משהו מהווידאו הזה. הבינו משהו? אולי? אולי. אתה הבנת? הבנתי. יופי.